בסדר? אז זה בדו. ואדוני המלך, צבי מספיל. אדוני הלכי ועברה, נכון? Gracias.
גם כפיות אולי, יש למונים. מי שיש לו כפית הוא קפיטליסט. לבריאות, לבריאות. נבקש מהציבור לתפוס מקומות, נוכל להתחיל. יהיה נחמד עם אנשים שיודעים נורא נורא רע אחורה, שיבואו קצת יותר קדימה. ערב טוב לכולם. אנחנו מתקרבים לראש השנה. אני חושב שכבר כולנו מרגישים את משק כנפי החג. כולם יודעים, תחילת השבוע הבא, כבר נתחיל להגיד גם סליחות. ודווקא בימים כאלה, לפעמים צריכים לעשות מעשים מיוחדים על מנת להניע את גלגלי הנשמה שלנו. כי השגרה שכל אדם מצוי בה, גם אם הוא מגיע לראש השנה ונניח אפילו מתעלה בראש השנה, אז הוא בא מתוך שגרה. הערב הזה אמור להעלות אותנו, לתת לנו, הייתי אומר, קידום לנשמה, האצת זרם הדם שלנו או אדרנלין של הנשמה. השירה היא יסוד מוסד בהלכה היהודית. תמיד אנחנו צריכים לזכור ולהזכיר, כי זה קשור לבית המקדש, שיבנה במהרה בימינו. שירת הלווים, מבחינתנו זאת תמיד הייתה הדוגמה של חשיבות השירה. הגמרא במסכת פסחים אומרת משפט מאוד מעניין. אומרת הגמרא כך, בדף קי"ז אומרת הגמרא, שרבי יהושע בן לוי אומר, בעשרה מאמרות של שבח נאמר ספר תהילים, בניצוח, בניגון מנגינות, במשכיל שזה גם סוג מנגינה, במזמור, מזמורים, בשיר כמובן, באשרי, גם זה היה סוג מנגינה כפי שאני אסביר מיד, בתהילה, בתפילה, בהודעה, בהודעה ובהללויה. גדול מכולם הללויה. מדוע? שכולל שם ושבח בבת אחת. אנחנו בדרך כלל במודעות שלנו רגילים שהמילה הנעלה המבטאת את העוצמה של השירה היא המילה שירה. אנחנו גם תמיד מדברים שבת שירה, אז ישיר משה. השירה היא
מרכיב מאוד נעלה בנשמת האדם. אבל הנה הגמרא קצת משלה לנו את המובנים. הגמרא אומרת שמעל כל עשרת השירים, נאמר ככה, אמצעי השירה, הגדול שבכולם הוא הללויה. מהי ההוכחה? שכך בנוי גם ספר תהילים. היות וספר תהילים יש לו 10 לשונות של שבח לקדוש ברוך הוא, הגדול שבכולם, המכובד שבכולם, הרי היא המילה הללויה. אם תשימו לב לעוד דבר, וזה מחבר אותנו גם למציאות של יום יום, אנחנו מתפללים כל בוקר תפילה, והמזמורים של בן אשרי יושבי ביתך להשתבח, הם ברובם לקוחים מתהילים. צריך לדעת שהם המזמורים האחרונים בתהילים. וכל המזמורים האחרונים בתהילים פותחים במילה הללויה. הראשון, הללויה, הללי נפשי. זו בדיוק בהללויה הזה, אנחנו פותחים כל בוקר את המילים שאחרי אשרי יושבתך. אחר כך, הללויה, כי טוב זמרה אלוקינו, כי נעים נווה תהילה. זה השני באמת. ואחר כך השלישי, הללויה, הללו את השם מן השמיים. ואחר כך הרביעי, הללויה, שירו להשם שיר חדש, תהילתו בקהל חסידים. ואחרון אחרון, הפרק הקצר המסיים את כל ספר תהילים, פרק קוף נון, הללויה, הללו אל בקודשו. זאת אומרת, הגמרא לימדה אותנו שזה, זה שאנשי כנסת הגדולה שסידרו את השירה של ספר תהילים, זה שהם שמו את המילה הללויה בראש המזמורים האחרונים, כאילו לסיים את ספר תהילים, זאת ההוכחה שהללויה זה זו הלשון הנעלה ביותר של השירה. ובאמת לכאורה אנחנו יכולים לשאול מה החידוש שיש בהללויה. אנחנו אומרים את זה באופן כל כך שגרתי, בעינינו תמיד המילה שירה היא המילה הנעלה, שרים, שמחים, למה הללויה? אז הגמרא אומרת, בגלל שזה כולל שם ושבע. זאת אומרת, אני אסביר, אנחנו אומרים הללויה, השבח להלל. את מי אנחנו מהללים? את הקדוש ברוך הוא. כל יתר המילים אין בהם את המרכיב, נקרא לזה התיאופורי האלוקי, אלא הם סתם מילים. היות והמילה הזו היא מילה שגם כוללת את שם השם, הרי בבחינת השיר הנעלה ביותר. ואני רוצה ומקווה שבעזרת השם הערב הזה אנחנו נגיע למצב לא של שירה רגילה, שהיא בעצמה באמת יש לה דרגה נעלה, אלא לדרגה היותר נעלה, להללויה. אנחנו סומכים על רבי יונתן, על רבי יותם וחבורתו, שיעלו אותנו, יזרקו לנו טיפין טיפין של אדרנלין, עד שבסוף הערב נרגיש שאנחנו מוכנים וקרובים יותר בשירת נשמתנו לקדוש ברוך הוא. לקראת ראש השנה. אמן. ומילה אחרונה, תמיד אני חוזר ואומר את זה, ברוך השם, אנחנו בארצנו. יש לנו מדינה, מה שלא זכו כל הדורות הקודמים. שירת ראש השנה היא איננה רק שירה של בכי. להפך, כתוב אמנם גילו ברעדה, אבל קודם כל גילו. זה חג שצריך לשמוח. וצא וראה איך העם מתייחס לזה. לא כאל יום הכיפורים, אלא כאל יום מעלה שצריכים לשיר ולרומם את היום הזה. להבליט את הנושא של שמחה. מדוע? כי זכינו למה שלא זכו כל הדורות שלפנינו. על כן יהיה רצון שמשימתנו תצליח אם ירצה השם הערב, ובמסגרת השירה וההודיה לקדוש ברוך הוא, אנחנו כמובן צריכים להודות
בראש ובראשונה למארגנים, לידידנו רבי אלעזר שטרן, ההוגה, היוזם והמוציא לפועל של הנושא, רבנו יונה, מטעם העירייה, שלא רק שיתוף פעולה, אלא אשר לנו תקציב מכובד ולא מילתא זוטרתא, והגבאים העיקרים שלנו, ישראל ורפי, עושים יומם והלילה בבית הכנסת, וכל המשתתפים והעוזרים, ונאמר אמן.